כדי להבין את שמחת בית השואבה צריך להתחיל מההתחלה. בתורה לגבי חג הסוכות נאמר ממש הציווי לשמוח. שלוש פעמים יש שם את הציווי לשמוח בחג הסוכות. איך שמחים בחג הסוכות? זה הגיוני, הגיוני מאוד. אחרי הימים הנוראים שהיינו בלחץ ובמתח, עמדנו למשפט, אנחנו סמוכים ובטוחים ואופטימיים שיצאנו נקיים וזכאים בדין אחרי יום כיפור, מיד אחרי יום כיפור מגיע חג הסוכות. הנה סיבה לשמוח. עוד יותר מזה, כל החגים שאנו שימו לב עובדים על שני קווים מקבילים. יש את התאריך מבחינת העניין הרוחני אולי שקרה באותו זמן, ואולי עניין טכני, וגם העניין החקלאי. הרבה אלמנטים יש לכל חג. בסוכות, אחרי שאספנו את כל התבואה, המחסנים מלאים, אנחנו עכשיו גמרנו לקצור ולאסוף את הכל, שמחים, שמחים. זה המקור, ולא פלא, שיש תיאורים מדהימים על מה היה קורה בבית המקדש, איך היו רוקדים שם ושרים כל הלילה, זורקים אבוקות של אש באוויר, מדליקים שם אור שהאיר את כל האזור, דברים תיאורים כל כך שגורמים להתגעגע לבית המקדש שיבנה במהרה בימינו אמן. כבר בזמן בית המקדש דיברו על שמחת בית השואבה, על זה שאלת. שואבה, שואבים את המים. בבית המקדש היו תמיד מנסחים, מנסחים זה אומר שופכים על המזבח יין, אבל בחג הסוכות דבר מיוחד מים. אנחנו עכשיו נכנסים לתחילת החורף, ממש לפני החורף אנחנו מתפללים אל הגשם שיבוא ותהיה לנו שנה טובה מבחינת המים. אז מנסחים את המים, שופכים את המים, זה אחד ההסברים. ולכן היום שאין בית מקדש, אין את השמחה האדירה שהייתה בבית המקדש, אבל מצווה לשמוח יש, אז אנחנו מנסים. שמחה בית השואבה, תשמע את זה כביטוי שמתאר בכל מיני אירועים שעושים בכל מיני מקומות. כל ערב מימי חול המועד סוכות, במקום אחר, עושים חגיגות של שירה וריקודים וניגונים, וזו שמחה בית השואבה. אנחנו צריכים לנסות להיכנס לשמחה הזו. הדברים החיצוניים האלה עוזרים לנו באמת לשמוח. אז והיית אך שמח, חג שמח.